לפעמים בן אדם מתרגל למצב הזה שהוא מתחיל להתרגל למצב הזה שבסדר, זה ככה, הנסיעה הזאת, הוא אומר, לא, אני לא אכפר מיד, אבל הוא ממשיך עם זה. צודק. שאלה נכונה. כדי שלא, שיכול, זאת אומרת ככה, זה אפשרי המציאות מה שאמרת, למרות שבדור שלנו זה פחות קיים, כי כבר עובר כל כך הרבה דברים, אז זה פחות, אבל בכל אופן, כן יש טענה בדבריך, וברגע שאדם חושש, עובר על בליבו, אולי אני כבר מתרשל, מתרפא, אז מיד לקחת את זה לתפילה על הקדוש ברוך הוא. להפוך את זה לשיחה עם הקדוש ברוך הוא. כי אתה לא יכול, אדם יתחיל לחשוב, רגע, זה אני, זה בורא עולם, אני השם פה, מה האחוזים של השם? אדם מתבלבל. כי זה יותר גבוה מהדעת שלנו לדעת מה בדיוק גרם לי להגיע לימי רעה. זה יותר גבוה מהדעת שלנו. זה, ואדם ייכנס לזה, הוא יתבלבל מאוד. מה לעשות עם זה? מה לעשות? כי זה כן נקודה חשובה. מה לעשות את זה? מיד לקחת את זה לשיחה עם הקדוש ברוך הוא. והוא ככה ממשיך את הזמן, מה יגיד לך את הקדוש ברוך הוא? תאיר לי את האמת עם זה, כן, תמשיך ככה. כן, כן, אני רוצה את האמת שלך, תאיר לי את האמת שלך. כן, למה לא? הוא שומע אותנו. הוא גם מבין שאנחנו מתלבטים, שאנחנו בתוך בירור, והארץ הייתה תוהו ובוהו. אז כן, בפשטות כן, לעשות את זה. זה אחד הנקודות הכי חשובות לדעת, אנחנו מגיעים המון פעמים לספקות, ואם ננסה להיכנס, יש מקומות שאדם יכול לברר את הספק. אבל יש גם הרבה פעמים מצבים שאם אדם ייכנס לבירור הספק, הוא יתבלבל מזה. זה יותר, זה צריך שכל ודעת יותר גבוהה ממה שאנחנו כרגע נמצאים בה. אנחנו יכולים להגיע לבלבול. ברגע שאדם מגיע לבלבול, מה עושה עם זה? לא להיכנס לתוך זה, כי הוא יבלבל אותנו. מה לעשות? לדעת. במקום שאנחנו יכולים לברר, לברר במחשבה, בדיבור, התבוננות, ברגע שאנחנו לא יכולים, הדרך זה התפילה. מה זה שתי הדרכים האלה? זה החכם והתם. מה היה הבחינה של התם? הבחינה של התם הייתה שבכל, אחד הבחינות של התם זה שבכל הספקות הוא מיד דיבר עם הקדוש ברוך הוא. זה, צריך לדעת, אנחנו מחוברים ישירות. יש לנו חיבור וקשר ישיר. אם קשה קצת להבין את זה, תחפש מישהו שסבתא שלו הייתה מהדור הקודם, סבתא מרוקאית מהדור הקודם, תשאל אותו מה היא הייתה עושה עם הקדוש ברוך הוא. אתה, תראה, הייתה בעיה בבית. אתה יודע מה סבתא מרוקאית הייתה עושה בבית? בזה? אתה מכיר את זה? את הסבתאות המרוקאיות? קודם כל יש לה מדף של נרות, רבי יוסי, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי. קודם כל הביאה לשם את כל הצדיקים. זה מתחילה, היא מתחילה מזה. היא מתחילה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה הולך בשמיים? הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, תנו לה את כל מה שהיא רוצה, היא לא תעזוב אותנו. היא לא הולכת לעזוב אותנו. תנו לה את כל מה שהיא רוצה. זה הסבתות המרוקאיות. ברסלב זה לזכות לקבל ניצוץ מהנשמה של סבתא מרוקאית. הלוואי שנזכה לזה. בסדר, זה ההתקללות של כל נשמות ישראל. תגיד לקדוש ברוך הוא, אף על פי שסבתא שלי פולניה, האמת שהסבתות הפולניות גם כן לא היו מבוטלות. זה נקודה מאוד חזקה, הנקודה הזאת. לדעת להתחבר עם העניין של התפילה. ברגע שאנחנו בספקות, ויש המון פעמים שאנחנו לא יכולים לברר מה בדיוק נקודת האמת, מה העצה, ככה שמנהיג אותנו. שמה, מיד זה הנקודה של התפילה. אבל מצד שני זה נוח. מה? זה נוח לי להתעלות על הדבר הזה, ככה. אני אגיד לך. תבין, זה לא עניין של נוח, לא נוח ולא זה. זה עניין של לחפש את נקודת האמת, ועל זה צריך הרבה מסירות נפש. אתה יודע שפעם, יש כזו שיחה, לא יודע מי מדויקת, אבל הרעיון שלה ודאי יהיה זה. אמרו לו, הגאון מבינה היה סגור בחדר כל היום בלימוד התורה. אז אמרו לו פעם, מה זה חוכמה? מסתם שאמרו את זה בלשון אחרת, אמרו, זה חוכמה להיות כזה גאון גדול שכל היום סגור בחדר? אתה יודע מה הוא אמר? ללמוד תורה זה לא עניין של חוכמה, זה עניין של ללמוד. עכשיו לא צריך לזה. אנחנו צריכים בעולם הזה לחפש את העצות האמיתיות. אם זה נוח, עד רבה. מי אמר שזה לא צריך להיות נוח. העיקר זה לחפש את
עצה ואת הדרך האמיתית. אם זה נוח, ברוך השם, אז זה השם. רוצה שיהיה לנו קצת נוח. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.